עכשיו! יאללה, זהו, הבנו. תביאו לי את התיק! יאללה, זהו, הבנו. די, תביאו לי את התיק! תביאו לי את התיק! צריכה לדבר הזה, לא? לא, אין. רוצה להסביר לך? לא יודעת. תכף אני אגיד עוד פעם שיביאו לה משהו. נטע, תביאי מחר. תגבירי את הכל. נטע, תביאי מחר. וואי. נטע, תביאי מחר. תגבירי את הכל. נטע, תביאי מחר. וואי. טל, אתה יכול לעזור לי בתרגיל? טל! יואו, תסביר לי תרגיל. ליאם, תן לה מחק, בבקשה. וואי, מה יש לכולם? כולם, אף אחד לא מדבר איתי. תודה. דברי בקול רם. מה? מתי לא סליחה? אחרי כל מה שהתנהגתם? כן, אני מבינה שהטעינו. שזה לא היה במקום, שקצת הגזמנו. סולחת? כן. עדיף. בואי. מה? אל תהי עם הגב. תודה. אל תבואי מהר, עדיף. לא. יכולה לבוא רגע? מה? אנחנו מסתערים. לא, שימו את הראש. סליחה, פגענו בך. זה לא היה במקום. אנחנו היינו צריכים לחזור. ממש נשלח הודעה לחשוב על הנקודה. זה לא היה במקום, אני מצטערת. את סולחת לנו? כן. לשון רעה יורקת אש, אתה שורף, אתה קוטש. זה כמו אקדח לתוך הלב, יורה מילים, משליט כאב. מילים חיצים, מילים נוצות, יכולות ללטף, יכולות לשרוד. כי כל מה שיש לך זה את הדיבור שלך, ואיך שאתה מדבר זה מה שאתה. כי כל מה שיש בך זה את הדיבור שלך, ומה שאתה מדבר זה מה שאתה. בפייסבוק, בוואטסאפ, פורצי החוק, מפרים איזון, עושים עם חצחוק. משפילים, רומסים, חושפים סודות, מילים בונות, מילים מסכנות. מדבר רע, יוצר איבה, מדבר שלום, מוליד אהבה. כי כל מה אנחנו מבקשים מכם לספור 30 שניות לפני שאתם אומרים מילה פוגעת, כי למילים יש כוח רב. תלמידי תיכון עמל אחד, אמירים ואופקים, אומרים די לפוגענות ברשת ודי לבריונות ברשת. מדבר רע יוצר איבה, מדבר שלום יוצר אהבה.